ידעתם שמספר הציפורים בעולם הולך ומתמעט עם השנים? אגמון החולה של קק"ל הוא אחד מבתי הגידול החשובים לציפורים, התורים רבות לשיקומם. איך זה נראה מקרוב? איך סופרים ציפורים? ומה עושים כדי לעצור את הנתונים המדהיגים? אחריי. אגמון החולה הוא אחד היעדים התיירותיים בארץ, המהווה תחנת עצירה לציפורים הנודדות בין יבשת אפריקה ליבשות אסיה ואירופה. פעמיים בשנה חולפים בו למעלה מ-500 מיליון עופות מים, עופות דורסים וציפורי שיר. ארצנו זוכה לביקורם של ציפורים בסכנת הכחדה, ומבקרים זוכים לתצפת ולטייל באזור. אך מה עוד קורה שם בפועל? אגמון החולה, בית גידול ששוקם בשנות ה-90, פעם הייתה פה, היו פה ביצות החולה בשנות ה-50, נוקזו. קק"ל עשתה פה למעשה שיקום של השטח, והטבע הגיב מאוד מאוד מהר. אנחנו מסתכלים על אגמון החולה בתור שער הכניסה הצפוני לישראל. כל הנדידה שמגיעה ממזרח אירופה וממערב אסיה מתנקזת אל תוך העמק הזה, ומכאן ממשיכה הלאה דרומה לאפריקה. אנחנו מדברים כמובן על נדידת הסתיו. יש לך איזושהי נקודת תצפית שחובה לבקר בה? מי שבא עכשיו בקיץ, אני ממליץ על תחנת הטיבוע. שלום ענבר. אהלן. מה זה המקום הקסום הזה? נכון. אני בדיוק תופסת אותך שאת צופה לעבר. כל היופי הזה, יש פה להקה קטנה של סכנים שהגיעה לבקר אותנו. ביותר רחוק, אז יש שם גם ענפות אפורות שהן כבר, כמו שאמרתי, נודדות סתיו, ולבניות גדולות שהן גם סוג של ענפות ולבניות קטנות. הלבניות קטנות נמצאות פה כל הזמן. אחת ההבטחות שאני נתתי לעצמי, כשהתחלתי לעבוד פה, הייתה שביום הראשון שאני אגיע לפה ואני לא אלמד משהו חדש, זה היה היום האחרון שלי. אז כמעט 16 שנים שאת כל היום לומדת משהו חדש. לגמרי. תראה, אני מדברת איתך, ואני רואה את החיוך הגדול שמתנוסס על פנייך. מה הוביל אותך לעסוק במה שאת עושה? הלב. זה פשוט מרחיב את הלב. קורה פה משהו שאולי צריך לתת לו לקרות, ולמצוא את האיזון הזה בין הטבע שלנו לבין הטבע, זה מאוד מאוד מאתגר, גם מבחינתנו. כל הסוגים של האנשים, מכל ההפרדות האלה שאנחנו כל הזמן ממש מתעקשים עליהם, ופה יש איזושהי אפשרות, איזושהי הזדמנות, שרגע נעשה את החיבור נהיה הזה. ביחד, במקום בנפרד נהיה ביחד. אנחנו נוסעים בעצם במסלול ההיקפי של האגמון. עוד מעט אנחנו נגיע לצד היותר, לצד הצפוני, נראה בעצם את האגמון מהצד השני שלו. ספר לי על המרפאה השיקומית שלכם, שהקמתם אותה ממש לאחרונה, לפני שנתיים. פרויקט שרונה, דוקטור רונה נדלר ולנסי, המנהלת של המרפאה הווטרינרית, ואני עבדנו עליו במשך לא מעט שנים, ולפני שנתיים וחצי סוף סוף הוא נולד. מרכז האקלום מחולק לשני חלקים. יש פה מרפאה קדמית שקולטת בעלי חיים פצועים מכל אזור הגליל העליון והגולן. יש לנו כאן בלב השטח כלובי אקלום שהקמנו, שיחיו היטב בטבע וכמובן משחררים אותם. פרויקט שכבר טיפל הרבה יותר מ-500 בעלי חיים בשנתיים וחצי האלה, ונותן פה הרבה מאוד חיים לאגמון ולכל אזור הצפון. כל מה שצריך בשביל לתת את המענה הראשוני. יש לנו פה גברת קטנטנה, גורה של ארנבת שדה, שנמצאה ברמת הגולן. היא נפצעה על ידי טרקטור, בגלל שהגיעה עם פגיעה די רחבה באזור הפנים והראש, בנחיריים, אז גם הגיעה עם פגיעה בעין. אז איפה אנחנו נמצאות עכשיו? עכשיו אנחנו נמצאות בעצם במקום שנקרא קרנטינה. אנחנו מייצרים קרנטינות בעצם לבידוד של בעלי חיים אחד מהשני.
והיום יש לנו פה שלדג לבן חזה, באמת שהוא פרט בוגר. הוא נמצא על ידי מטיילת בגשר בנות יעקב ברמת הגולן. כשהוא מנסה לעוף, הוא מרפרף ממש טוב, אבל לא מצליח ליצור עילוי. לא מצאתי שבר. אבל כן יש איזושהי פגיעה עצבית. כמה זמן שיקום וטיפול את מניחה שזה ייקח? כולי תקווה שזה ייקח לא יותר מחודש ימים. אז עד שאתם פה להציל אותו. ועוד חיות רבות נוספות. כן. כן. שלום אפי, מה שלומך? מה שלומך? בסדר גמור, תודה רבה. ברוכה הבאה לאגן הבוטני. למקום הקסום הזה. לגמרי. למעשה אנחנו משחזרים פה את צמחיית המים והביצה והאגדות שהיו פה לפני ייבוש החולה. אנחנו נכנסים לתוך הגן, ובואו נראה ביחד את השחזור שעשינו כאן. השתמשנו באזורים שהם ממש מים, מי שוליים, מים רדודים מאוד. הם מדמים בתי גידול שונים שהיו פה לפני הייבוש. ואם אנחנו מדברים על מה שהיה לפני, אתה הייתה עוד שהיה את החזון להקים את אגמון החולה. האם זאת הייתה המטרה הראשונית? אני אגדיר את זה כארבע מטרות עיקריות. הראשונה הייתה לשמור על איכות המים של הכנרת. מטרה שנייה הייתה לשדרג את החקלאות. מטרה שלישית הייתה לייצר מנוף כלכלי תיירותי. מטרה אחרונה הייתה להשיב לכאן טבע. לא חשבנו שזו תהיה התוצאה, ואני היום יכול להגיד בשקט שאנחנו עוד לא גירדנו את מה שעוד אפשר להפתח כאן. אני נמצאת כאן כבר כמה שעות, ואני מקסמת מכל פיסת טבע שאני רואה כאן. איזה כיף זה בטח להתעורר כל בוקר למקום הזה. בואי תגידי לי, לא משלמים עבור דבר כזה? מחקרים מראים כי משנת 1980 ועד 2017 ישנה ירידה מוערכת בין 560 ל-620 מיליוני ציפורים בעולם, כאשר הירידה הגדולה ביותר הייתה בקרב ציפורים הקשורות לאדמות חקלאיות ולשטחי עשב. גם משבר האקלים העולמי וההתחממות הגלובלית לא מטבעים עמם. ולמרות שציפורים מהוות חלק מהותי ממערכות אקולוגיות בעולם וחלק בלתי נפרד מתרבות האדם, הנתונים הללו כמעט ולא זוכים לעלות לכותרות. יש לך טיפים שבני אדם יכולים ליישם בזה הרגע ממש כדי לדאוג לשלום הציפורים? אני חושב שככל שאנחנו נצרוך פחות, ככה יהיה יותר טוב. כי יש פה מסה קריטית של בני אדם, הם מייצרים הרבה מאוד פליטות של פחמן, הם מייצרים הרבה מאוד הפרעות לטבע, הם מכלים בתי גידול, הם מייצרים הרבה מאוד זיהומים, הם מזיזים מינים של בעלי חיים ושל צמחים ממקום למקום, ומייצרים ככה מינים פולשים שמפריעים לסביבה הטבעית. אנחנו מדברים על ויסות, כן? אם יש לנו ציפורים כמו סיס שאוכל חרקים, אז הוא מבסט לנו את היתושים. אם יש מספיק סיסים, אז אנחנו פחות סובלים מיתושים. אם אנחנו לא אם אנחנו פולטים יותר מדי, אז כל הנושא של האקלים לא מבוסט. ומשבר האקלים הוא משבר של חוסר ויסות, הוא משבר של קיצוניויות, כן? כל מיני אירועי קיצון. ולמעשה, אנחנו נמצאים בנקודה קריטית לכל הציפורים שמצפון לנו וגם מדרום לנו. הציפורים הנודדות של מזרח אירופה ושל מערב אסיה, הן כולם מתארחות אצלנו. והתפקיד שלנו זה לדאוג שבתוך ציר הנדידה הזה יהיה לציפורים איפה לאכול, איפה לנוח, להסיר מהם את המכשולים. אנחנו מקימים רשת של אתרי צפרות, אמרתי, מאגמון החולה עד אלת, רשת כנפי קקל, הקמנו אתר צפרות בראש ציפור שישמש תחנת עצירה בלב המדבר האורבני של תל אביב. למעשה התפקיד שלי כצפר הראשי של קרן קיימת זה לחבר ציפורים ואנשים, ואגמון החולה הוא המקום לחבר ציפורים ואנשים. יש לנו פה מצפורים שבהם אנשים יכולים לצפות אל הציפורים, יש לנו עגלות מסתור שבהם אנשים נחשפים בעיקר לאגורים שיגיעו לכאן בעוד כמה חודשים וישהו כאן במהלך כל החורף. אנחנו נותנים לאנשים פה אופניים וקלאבקרים כדי להסתובב בשטח בחופשיות. כמובן שיש לנו הדרכות כאן. כל הדברים האלה בסופו של דבר יצרו למעשה בעשרות השנים שאגמון החולה קיים, יצרו מהפכה בתודעה של הישראלים ובקשר שלהם לציפורים. אני חושב שאם הציפורים ילכו ויתמעטו, ובעיקר מגוון הציפורים ילך ויתמעט, אז גם העתיד שלנו הוא לא ורוד.
אז ישראל נמצאת על המפה גם בתחום הצפרות ומחזיקה בטייטל מעצמת נדידה. ואנחנו צריכים לשמור טוב טוב על הציפורים, ולא רק כדי שנוכל להמשיך ולהחזיק בתואר, אלא גם למען עתידנו ועתיד ילדנו. בינתיים נמשיך ליהנות מהשקט, הענפים והטבע הקסום. ניפגש באגמון!